שלום, שמי רוזה ואני בעלת קליניקה Forever Young בקריית מוצקין. אני רוצה לדבר בכמה מילים על הקשר הדוק שקיים בין ביצוע טיפולים בקליניקה ובין שימוש עם חומרים פעילים בבית. אתן מגיעות לטיפולים, עושות טיפול, אור נראה קורן, יפה, זוהר, אז אנחנו מתקדמים קדימה אחרי כל טיפול 5 צעדים. אם בבית אתן ממשיכות להשתמש עם החומרים נכונים, מתואמים אישי למצב העור שלכם, אז עד לטיפול הבא נתקדם עוד 3 צעדים קדימה. אם לא נשתמש, נחזור כמה צעדים אחורה ונתחיל כאילו מחדש. לדוגמה, אני רוצה לתת לכם לראות כמה ערכות של חברת הולילנד. חברת הולילנד זה חברה ישראלית שאני מאוד אוהבת אותה, והיא במקום של כבוד במדפים עם חומרים של חברות מצוינות ישראליות אחרות. אני עובדת רק עם ישראליות. אני אתן לכם דוגמה. ערכה פרפקט טיים. יש פה פפטידים. פפטידים זה חומצות אמינו, אבני בנייה של קולוגן ואלסטין לעור שלנו. מתאים לכל סוגי העור. ערכה ג'ובילאסט. ערכת ג'ובילאסט עם חומצה היאלורונית ועם הרבה ויטמינים. היא מתאימה במיוחד לעור בוגר, עור עם קמטים, עור מיובש. עוד ערכה עם ויטמין C. זה ממש כמו נס, מתאים לכולם, לבנות בהיריון, לבנות צעירות, לבנות יותר בוגרות. זה מכניס אנרגיה וויטמין C לעור הפנים שלנו. אני ממש מזמינה אתכם לפגישת ייעוץ. אני עושה ייעוץ ממוחשב עם טכנולוגיה ממוחשבת ומתאימה לכל אחד את החומרים מתאימים לה, וגם בונה את התוכנית טיפולים שהכי תעשה עבודה טובה לעור הפנים שלכם.